היי, לא הייתי פה המון זמן. כן, זהו, זה סרטון שלי אחרי הרבה זמן שלא הייתי. אני הולך לעשות survival של מיינקראפט בגרסאות שונות של מיינקראפט. כל פרק אני הולך להתקדם גרסה, והגרסה הראשונה שאנחנו מתחילים בה היא מיינקראפט 1.0. 1.0? 1.0.0. זה הרליס הראשון הרשמי של מיינקראפט. לא רציתי ללכת לגרסאות בטא כי חשבתי שזה יהיה לי מסובך מדי. אז מתחילים בריליס הראשון. אני מקווה שהעולם לא ידפק לי כשאני אעביר גרסאות קדימה. אז בוא ניצור עולם חדש, נקרא לו, איך נקרא לו? Version Survival. לא יודע איך לקרוא לסדרה עדיין, תציעו רעיונות. לא יודע אם זה יהיה סדרה עדיין, אתם צריכים להגיד לי אם אתם רוצים את זה או לא. General structures for type normal, can seed, לא משנה, yeah. Create new world. בחיים לא שיחקתי בגרסה הזאת. הגרסה שהתחלתי לשחק בה לפני המון זמן הייתה 1.4. אז יהיו פה מלא דברים שאני רגיל שקיימים ואין אותם. אז יהיה מעניין לראות מה קורה כאן. בואו קודם, זה בסדר, יופי. טוב, אנחנו יכולים לעשות... אני על peaceful, למה שאני על peaceful? Normal או hard, מה נעשה את זה? טוב, בואו נתחיל בנורמל, תגידו לי אם אתם רוצים שאני אשנה את זה להארד בהמשך או לא. אני עושה רעשים של שבירת דשא כשאני הולך על דשא. מה הקטע? זה ממש מוזר. טוב, בואו נתחיל ב... כן, קלאסי. אני סטיב, אני מבין. מה, לא היה סקינים בגרסה הזאת? אולי היה ואין לי אינטרנט? אני לא יודע. עץ, עץ, עץ. עצים נראים אותו דבר. או שלא, אני לא יודע, אני כבר לא עוקב אחרי הגרסאות הממש ממש חדשות. אז זה יהיה מעניין גם להגיע אליהם. כאילו כל הגרסאות שבאמצע זה יהיה כזה... אוקיי, אני בערך מבין. הגרסאות הראשונות אני בקושי אבין משהו, ובגרסאות האחרונות אני גם בקושי אבין משהו. אוי, זה צליל הישן של הפרה. אוה. אוקיי, בואו נכין קרפטינג טייבל. כן. מקלות, מקלות. אוי, אין פה את הזה של הגרירה, זה הוסיפו את זה רק ב-1.5, לא? שאתה יכול ללחוץ רייט קליק ארוך ולגרור את ה... אוי, איזה בסה? זה היה ממש נוח. גם אין פה את הזה שאתה יכול ללחוץ פעמיים וזה אוסף את הכל. אוי, זה ממש מעצבן. טוב, בואו נתחיל מוודן פיקאקס. זה ממש קשה להכין ככה דברים. איזה סבל. נראה לי שיצאנו במקום די סבבה, לא? כאילו יש פה אי כזה קטן, אבל הוא מחובר ליבשה, ויש פה פרה לידי. אין כמו פרות. יש פרות לידך, אתה יודע שמשהו טוב הולך לקרות. כמה אבנים ניקח? פעם היה לי כזה... פעם חישבתי כמה אבנים בדיוק צריך כדי להכין את כל הכלים. רגע, בוא נחשוב על זה מהר. 3 פיקקס, 3 אקס, 2 חרב. אז אנחנו כבר ב-8, ואז עוד אחד שוול, 9, והיה איזשהו כלי ששכחתי. פיקקס אקס שוול חרב, פיקקס אקס שוול חרב ותנור גם, אז עוד 8. אז 16? יכול להיות שפספסתי. רגע, בוא נראה. יש לי 8 לתנור, ואז עוד 3 לפיקקס, 3 לאקס, 2 לחרב ו-1 לשוול. שזה יהיה בסדר. מעניין איפה אני אגור. זה קטע, כי אני לא יכול, אני חושב שאני לא יכול להתרחק יותר מדי מהספאון, כי אם אני מתרחק יותר מדי מהספאון, אז אני אעשה גנרציה לעולם, ובגלל שצ'אנקים נוצרים לי שהם צ'אנקים מגרסה ישנה, אז בגרסאות החדשות שיווצרו בלוקים חדשים, אני אצטרך לטעון צ'אנקים חדשים כדי לראות אותם. אז אם עכשיו אני אתרחק יותר מדי, יהיה לי קשה בהמשך. אז אני צריך להישאר בערך באותו אזור. אבל מעניין מתי אני אפרוש ועשה בית, בכל מקרה. כרגע אני נראה לי אנדוד קצת, נראה מה יש מסביבי. טוב, ותנור, לפחות הכל אותם מתכונים. טוב. אוי, גם אפשר ללחוץ אחד וזה עובר לך לסלוט הראשון. אוי, זה מבאס מעצבן. כן, זהו, נכון? זה כל הדברים שאני צריך. אני לא צריך את כל הדרד הזה, אני יכול... יום אחד אני אעבור פה ואני אשמע עכביש מתחת לאדמה ואני לא יודע למה יש את החור הזה מתחת לאדמה. אני פשוט לא אזכור.
טוב, אני אקח את השתילים האלה, נפתור אותם מחדש, אני אקולוגים. אני לא יכול לרוץ. אה, אי אפשר לרוץ עם קונטרול, נכון. אוקיי, צריך לחוץ פעם עם W. ככה, בוא נרוג את הפרה הזאת. אני מצטער. אני מצטער. אני מצטער, אני ממש צריך את הבשר שלכם. אוי, זה טקסטורי ישנה, תראו את זה. איזה יופי. אני לא יודע אם הייתי קיים בכלל בזמן של הטקסטורה הזאת, אני לא יודע מתי שינו אותה. אוי, אתם יודעים מה חסר לי אבל? אוי, על 100%. נו, אז אני רוצה שזה יתחיל. זה ממש יוסיף לאווירה. טוב, יש לי 13 מזה. אני רוצה זאב, אבל אין פה סקלט, אני מגדל שאני אוכל לאמץ זאב. אני לא יודע אם אפשר לאמץ זאב בגרסה הזאת, כנראה שכן. למה שיהיה פה זאב? זה ביום שעשינו ספאון זאבים? הוא לא אומר לי איזה ביום, אני ב-F3 אפילו. וואו. טוב, בואו נכנס לתוך המערה הזאת, נראה מה אנחנו. זה גרבל! יו! או, הנה הרעשים המלחיצים, הנה זה מתחיל. איך אני אוהב את הרעשים המלחיצים. טוב, קול נראה אותו דבר. כאילו, נראה, כן, נראה כמו קול. אלה הם גם את זה שינו בגרסות החדשות, אני ממש לא יודע מה שינו בגרסות החדשות. אני גם לא יודע ממש כמה זמן אני נותן לכל גרסה. כאילו, כמה זמן אני משחק בכל גרסה עד שאני עובר לגרסה הבאה ולפרק הבא וזה. כי אם אני משחק יותר מדי זמן, אז אני... עוד פעם, אני טוען צ'אנקים וזה, ואני לא רוצה לעשות את זה. אני חושב שאני אגביל את עצמי לאולי 25 דקות של משחק. לא יודע כמה זמן הסרטון יהיה, כי אני אחתוך דברים, אבל... כן, נראה לי 25 דקות של משחק זה סבבה. אני על נורמל, נכון? איך לא שמעתי אפילו מפלצת אחת על עכשיו. עדיין. אני לא מצאתי איירון עדיין. טוב. אה, יש לי עוד... כן, בוא נכין עוד דפידים. אוקיי. זה ממש מוזר שאני הולך ואני שומע רעשים של שבירה. טוב, אין פה שום דבר, זה מערך חסרת תכלית. איזה גובה אני? 46? זה אמור להיות גובה שכאילו סבבה למציאה של איירון, לא? טוב. בוא נצא מפה. נראה לי שהלילה מתחיל לבוא. איפה השמש? כן, היא עוד מעט. היא שוקעת כבר. היא יותר שוקעת מזורחת. מצטער, מצטער, אני צריך אתכם, אני צריך אתכם. סליחה, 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 סליחה. סליחה, סליחה. בואו ניקח גם אולי מיטה? נעשה מיטה? סליחה, סליחה, מצטער. יש פה ממש ים גדול. שחייה כמו פעם, אתם זוכרים את זה שפעם פשוט היינו שוקעים? היינו שוקעים ועולים, זה מה שאפשר לעשות? טוב, אני חושב שאני ארוג עוד כמה פרות, נגיע לפחות לחצי סטאק, ואז נתחיל לאפות את זה. לבשל, לאפות, לצלוט, לחמם. כאילו, מה זה לא ריאליסטי, הכמות... כמות רעב שמתמלאת שאתה אוכל סטייק אחד? כאילו, בחיים אמיתיים סטייק זה סעודה שלמה. ופה זה כאילו... חצי? פחות. טוב, עוד איזה פרה אחת או שתיים ואנחנו מסודרים. יש לי הר פה. אה, אני כבר לא יכול לרוץ. אתם בטח ממש צועקים עליי שאני לא אוכל את זה. זה כיף של לתרגל לכם את החיים. עוד אחת אחרונה. ביי. יופי. בואו נבשל את זה. אוי, גם אפשר לעשות שיפט לתוך תנור. אני אקח את הסטייק, אוכל אותו. יש לי כבר מספיק, אין לי מספיק בשביל מיטה אפילו, אני צריך עוד כבשה. אני אחפש את כבשה באיזו רגע. יש פה עוד כבשה. כבשה... זה הכבשה? ראיתי כבשה? אני אתחיל לדמיין דברים. אוקיי, אתם שומעים את זה? זה מתחיל. איזה זומבי שנשרף. כבשה.
כבשה. מה? מה? הנה כבשה. אוקיי, אני מקווה שאני אזכור איפה התנור שלי. אני מרגיש שאני הולך לאבד אותו עוד שנייה. נו, נו. יש, אוקיי. קיבלתי ממנו, כן, אוקיי. בוא נלך לתנור שלי ונשאר מהר. זה יהיה ממש מביך אם אני מאבד את התנור שלי עכשיו. החוש כיוון שלי באמת חר, כן? אבל לא חשבתי שהוא כזה. הנה אני רואה את האור. יופי, מזל שאנחנו בלילה. שלא יגיד לי, you may not sleep now, there are monsters nearby. ומיטה. לא, הטקסטורה ישנה של מיטה. טוב, אני חייב להגיד שלאורך כל הגרסאות, כאילו הקטע של שינה נשאר אותו דבר. כאילו, לא, לא שינה. הקטע של היום הראשון של סורווייבל נשאר די אותו דבר. בואו, אני קצת ננמיך את זה, כי זה... זה טיפה חזק לנו. כן, כי זה כאילו תמיד לקחת ציים. כמה קול, כמה איירון, תנור, מיטה, קרפטינג בנץ', קרפטינג טייבל. וזהו. זה לא כזה משתנה. שום דבר, שום עדכון לא ממש הרס את זה. לא שינה את זה, למה דווקא להרוס? אני ממשיך להרוג פרות סתם. די, די, תקחי את זה. תקברי את זה או משהו, אני לא רוצה את זה. בוא נראה. מה יש לנו פה? טוב, יש לנו מספיק. אולי ננסה לחפור למטה להוציא קצת איירון. אני אעשה לי מדרגות. נראה לי שהפרה הזאת מחבבת אותי. או שהיא סתם חיבבת המים. כן, את רוצה להשתכשך ביום חמים שכזה? אולי רוצה לצאת. בוא נראה אם רוצה לצאת. רוצה לצאת? לא, נעים לה. נעים לה. בסדר, תישארי פה. אולי תהיי פה אפילו כשאני אחזור ממטה. או שהיא יצאה. היא יצאה עכשיו? לא, היא יצאה. אני נהיה אובססיבי. מה, כאילו לא היה איירון בגרסה הזאת עדיין? מעניין, כבר יצאתי נוב. אוי, דרופים עדיין לא עשו פה סטאק אחד לשני, לא התקרבו אחד לשני כזה. איזה קטע. לא זכרתי איזה ככה. כאילו, לא יכלתי לדעת, כן, אבל... לא ידעתי שזה לא היה מההתחלה. רבין. טוב, זה קצת מפחיד אותי כי אין לי דלי של מים. אז אם אני נופל, הלך עליי. חגיגות פה למטה. אוקיי. זה קריפר שנשרף. היה שם לבה. חשבתי ש... זה קריפרים נשרפו פעם. וזה גם לא אור יום, למה שהם ישרפו? טוב, בוא נשים לנו מקיה. זה מפחיד אותי רצח. יש לי גם קבלסטון. כן. שחקי לא, אני בהארדקור. מה נעשה? ככה. אוקיי. ניקח את האיירון הזה. להכין לי קודם דלי מים או קודם פיקאקס? זו שאלה באמת. היה פה רק שתיים באמת. היה פה רק שתיים. למה שיהיה פה רק שתיים? מה זה הקמצנות הזאת? טוב, בוא נראה מה עוד יש פה. וואו, טקסטורה ישנה. אוקיי. לא רואה שיש פה עוד איירון. או שאולי אני מפספס. יש לי ממש תחושה שאני עיוור ואני מפספס. אבל קצת מפחיד אותי לצלול לשם למטה. אולי אני קודם אקח את הדברים שלי למטה? לא, זה רעיון טוב לקחת את הדברים שלי למטה? אני לא חושב. בוא נראה מה הקורדינטות רגע של המקום הזה. 218, 49, מינוס 23. אוקיי. אני לא זוכר את זה בכלל, אבל יהיה לי את זה בסרטון אם אני צריך. טוב, קופצים למים. No regrets. פעם היה water damage במים? מה? אומייגאד, לא ידעתי את זה בכלל. אומייגאד, לא ידעתי את זה בכלל. לא ידעתי את זה בכלל. אומייגאד. וואו, זה היה קרוב. זה היה ממש קרוב למוות. וואו, זה היה ממש קרוב למוות.
אוקיי, אוקיי, אנחנו בסדר, נכון? אנחנו בסדר, יש פה אור. יש פה גולד ואין פה איירון, באמת. מה נשים גולד בלי איירון? עוד גולד? אני אומר לכם, יהיה איזושהי פעם שאני אחפש גולד ואני פשוט לא אמצא. אה, סקלטון, איזה יופי, זה בדיוק הזמן. אני יכול לחסום עם החרב, זה מלא זמן לא קרה. בוא ניקח את זה, נכין עם זה עוד לפידים. עדיין? אין פה. אוף, אוף, הוא הביא אותי, הוא הביא אותי. ביי ביי. אוקיי, יש פה רק קול. היי ניירון, שלום לך, שלום. הנה עוד אחד למטה, זה אותו אחד? בוא נראה אם אני הורג אותו ב... אני לא יכול לגעת בו עדיין, אה? לא, זה לא אותו אחד. אין סיכוי שזה אותו אחד, נכון? אולי כן. טוב, אם פעמיים אז בטוח אותו אחד. קול. כמה איירון יש לנו? יש לנו 10. 10 זה סבבה. מה אני יכול להכין? איה, איה זה כאב. וואי איזה רעש כואב זה עושה. לפיס. לפיס אפשר עם אבן, נכון? כן. אוקיי. למרות שזה לא עוזר פה בכלום, זה סתם צבע כחול. כי אנצ'נטינג עם לפיס זה מגרסה ממש מאוחרת. עוד אחד. פתאום לא קמצנים באיירון. איזה גובה אני עכשיו? 31. מוזר. הייתי רק 10 בלוקים מעל זה. כאילו, 10 בלוקים זה הרבה, אבל... מוזר. טוב, אולי אני אקח גם את הקול הזה, ואני חושב שאנחנו נוכל לעלות למעלה. איזה יופי, אין לי פיקאקס. איך אני יוצא מפה? אני יכול לצאת מפה רק עם בלוקים? טוב, אני מניח שאני אנסה. עוד רעש מפחיד. איך אני אוהב את הרעשים המפחידים? תמיד עושה אותי רגוע כל כך. כמה אירון יש לי? 21, 21 זה טוב. יש לי מספיק לנראה לי הכל, כאילו חוץ מהארמור, כן? יהיה לי מספיק לצ'ס פלייט. אולי גם לעוד קסדה או מגפיים. לא, כמה אמרנו שזה היה קודם? היה לי הייתי צריך 16 קבלסטון בשביל תנור וכל השאר, אז 8, זה חרב, 2, אקס 3. פיק אקס 3 זה 6 ועוד 2 ועוד 1 9 בשביל הכל ואז עוד שריון זה 24 אם אני זוכר שריון אז 24 ועוד 9 זה 31 הייתי צריך 31 איירון בסדר בוא נראה מה אני יכול להכין מזה יש לי גם אוכל עכשיו זה טוב זה עדיין זה אני כל הזמן חושב שיש מישהו שהולך מאחוריי כי זה פשוט נשמע כאילו אני שובר בלוקים כשאני הולך יש לי שם את ההר הזה שאני רוצה לראות מה יש בו אבל זה יהיה כנראה בפרק הבא כן, טוב, אנחנו, האמת שאנחנו במצב די סבבה יש לנו הכל חוץ מפיקקס, יש לנו פיקקס אפילו, תראו איזה יופי אין לנו בסיס עדיין, אבל יש לנו את הדברים שצריך בשביל להכין אחד ואנחנו מתקדמים בקצב אחלה אז איפה אחת עובד פה קטע אז כן, אז אני מקווה שהיה לכם פרק נחמד מקווה שאהבתם את הקונספט, קונספט נראה לי די מגניב, חשבתי עליו במקלחת, ותמיד רעיונות במקלחת זה רעיונות טובים. זהו, תגידו לי אם אתם רוצים שאני אמשיך, אם יש לכם הצעות, רעיונות, תכתבו אותם בתגובות. לייק אם אהבתם, דיסלייק אם לא, תרשמו לערוץ שלנו אם אתם רוצים עדכונים לפרקים הבאים, ועוד סדרות ותוכן שאנחנו מכינים, ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי!